גבירותיי ורבותיי, אנחנו בגמר! מהי המילה ה-13 בפרק א' משנה ז'? זה מין שאלות אלה. 1527, 5. נכון! ויאמר. נכון! כן. נכון! והשאלה הבאה היא, מהי המילה ה-11 מהסוף בפרק ב' משנה ח'? בהון. נכון! זה לא אנושי. יובל, אתה גאון. והשאלה הבאה היא, במסכת... גדי? מה קורה פה? הבטחה! וואו, גאון הגדי הזה. אני פורץ למערכת של החידון. הגיע הזמן שישאלו פה שאלות של בני אדם בחידון הזה. אני מנסה להתקשר למר לוי, אבל לא עלינו, תענה כבר. וואו, ילדים, משה, מרים. וואו, פילי הטכנולוגיה. במה אני יכול לעזור לכם? שלום רב, אנחנו חייבים שאלה. תראה יובל, בדרך כלל אנשים פונים אליי עם שאלות, ואני מנסה לעזור להם בתשובות. הפעם זה שונה. אנחנו צריכים שאלה מפעילה את הלב, לא רק את השכל. שרובוט לא יכול לענות עליה. אנחנו רוצים להבין מה העיקר. מה הלב של מסכת תענית? תראו, מסכת תענית מסבירה מתי עושים תענית, איך עושים תענית, אבל באמת יש מסר הרבה יותר עמוק במסכת. אנשים מסתכלים בחוץ וחושבים שכל מיני דברים קורים לבד. פתאום יש גשם, פתאום יש כל מיני דברים אחרים. באמת אנחנו יודעים, הכל קורה מאת השם. השם הוא משגיח על העולם, הוא אחראי על הכל. והדברים תלויים במעשים שלנו. אנחנו מתנהגים טוב. מתקנים את עצמנו, ואז בעזרת השם זוכים לשפע האלוקי. אבל איזה שאלה לשנות מעיין? תראו, ממה שאני ראיתי, ממה שהכרתי את מעיין, מעיין בחורה חכמה, לומדת בצורה רצינית, אני מאמין שהיא תוכל לתת לכם תשובות נכונות. אז בהצלחה בעזרת השם. תודה רבה. להתראות, נתראה בעזרת השם בבית המדרש. אז מה עושים? תפסתי אותך. אתה מעוכב ועצור. תגיד לי, מה הבעיה שלך? להסתבך עם שוטרים? להסתבך בצרות? מה? תקרא לך פופקורן אם אתה רעב. לא צריך לחטוף מהידיים. לא, זאת הייתה הבנה. פשוט היינו חייבים לעצור את החידון. זה המצב חירום. אתם צריכים לדעת להפסיד בכבוד. אני יודע שאתם חברים של מעיין. תפסידו בכבוד. הבן 7 הזה הוא תופעה לא אנושית. בדיוק. איך אני אסביר לך את זה, אבל הוא באמת לא אנושי. הוא רובוט שבא מהעתיד לעשות בצורת על הארץ. ואני וחברים שלי רק רצינו לעצור אותו ולעזור את כולם. באמת? באמת. זה מסביר כמה דברים. וכן שפסקו גשמים בין גשם לגשם 40 יום. מסכת תענית פרק ג' משנה א'. אתה יודע שאתה בעצמך תותח במשנה? רק בין ההפסקות ככה קורא איתי. ואנחנו חוזרים אליכם למרות ההפסקה הלא צפויה שלנו, אנחנו ממשיכים עד הסוף.
הרב צודק. מעיין תתמודד עם כל שאלה, אני סומכת עליה. פשוט תרשום משהו. אבל מה? אנחנו חייבים משהו ששבע בום לא ידע. כרגע מפת הנקודות היא 700 נקודות לבן שבע בומשטיין ו0 נקודות למעיין יוספי. אולי משהו שקשור לתפילה. אולי לאמונה. אבל מה? אנחנו צריכים נס. נו די, זה לא עובד ככה. האחריות היא עלינו, אנחנו צריכים לחשוב על שאלה. ולא שפתאום תיפול לנו שאלה ככה מהשמיים. תגיד, איך זה שאתה אף פעם לא הלכת לאליפות המשנה בעצמך? אני הפסקתי את ההזדמנות שלי כשהייתי צעיר. אבל אתה אחד התותחים שאני מכיר. תגיד, אם אתה לא הלכת לאליפות המשנה, אולי תעבוד בלכתוב את השאלות? מה מעניין? אבל שאלה הכי קשה, כזאת שרק המתמודדים שממש מבינים את הלב של מסכת תענית יכולים. אתה יודע. יש לי רעיון. אז בוא אחריי. לאן? חכה רגע, לאן זה? חכה רגע, ילד. חברים, יש לנו שאלה. באמת? ואנחנו מגיעים לשאלה האחרונה, ששווה 1,000,000 נקודות. יכול להיות שהגזמתי עם האפסים. ששווה 1,000 נקודות. השאלה הזאת מופנית לבן שבע. ובכן, השאלה היא, למה יש בצורת בארץ ישראל? הסיבה שיש בצורת בארץ ישראל היא סיבה טבעית, מסיבות מטאורולוגיות שבהן המדע כיום אינו יודע לתת הסבר מפורט מדוע יש עצירת גשמים באזור מסוים. אדמה, יש ים, מזג האוויר, זאת אומרת, בעבר, זאת אומרת, בהווה, זאת אומרת, אני מבין בן שבע שאין לך בעצם מושג למה יש בצורת בארץ ישראל, ולכן השאלה מופנית ישירות למעיין יוספי. ובכן, למה יש בצורת בארץ ישראל? קודם כל, אני רוצה להגיד שהתשובה שלו נכונה. אבל חלקית. מבחינה של מדע, אנחנו לא באמת יודעים למה יש שנות בצורת. אבל לא הכל זה מדע. בטח לא בארץ שלנו, בארץ ישראל. כי ארץ ישראל היא ארץ שהשם משגיח עליה באופן מיוחד, לא כמו שאר הארצות. זה בדיוק כמו שכתוב בפסוק. ארץ אשר השם אלוקיך דורש אותה, תמיד עיני השם אלוקיך בה, מראשית שנה ועד אחרית שנה. כשהגשמים יורדים בארץ ישראל, זה לא קורה ככה סתם, אלא הקדוש ברוך הוא מחליט כמה גשם להוריד, בהתאם להתנהגות של עם ישראל. זה בדיוק כמו שמתואר בפסוקים של קריאת שמע. אם אנחנו נקיים את המצוות ונעשה כדבר השם, אז אנחנו נקבל את הגשמים שאנחנו כל כך רוצים. אבל אם אנחנו לא נקיים את המצוות ולא נקשיב להשם, אז לא יורדו גשמים. וואו, ממש דברי כיבושין, כמו שכתוב במסכת תענית. אבל איך באמת יודעים מה הסיבה שלא יורד גשם? הרי אין לנו פרשן לענייני גשמים, שנדע למה זה קורה. כן, זאת שאלה טובה. בזמן הנביאים, הנביא היה יכול להוכיח את העם ולהסביר לו מה היה החטא שבגללו קורות הצרות. אבל בזמן שלנו, אין לנו נביאים, ואנחנו באמת לא יכולים לדעת למה קורות לנו הצרות. אז מה אפשר לעשות? אנחנו יכולים לחפש דברים לא טובים שעשינו, או שעשינו פחות טוב ממה שאנחנו מסוגלים לעשות, ולנסות להשתפר. אנחנו צריכים להרבות באהבת חינם, בעשיית חסד, במצוות, וכמובן להתפלל. אנחנו יכולים לקיים תענית אישית, ואם היא לא עובדת, תענית ציבורית. אנחנו נקווה שביחד עם התפילות שלנו, ועם התיקון שכל אחד יעשה בעצמו, והתיקון שנעשה ביחד כציבור, אז הקדוש ברוך הוא ירחם עלינו, ויסיר מאיתנו את הצרות. וואו. מעיין יוספי, אין לנו אלא להעניק לך את מלוא הנקודות. 1,000 נקודות למעיין יוספי. אם כן, מפת הנקודות היא 700 נקודות לבן שבע בומשטיין, ו1,000 נקודות למעיין יוספי לצדקתנו בחיתון הארצי. גברת דוידי, זהו סופך.
יש! ניצחת! ידעתי שאני יכולה לסמוך על... נשמה, רוץ ללמוד משנה, שאלתי איך לרוץ, איך בכלל ללכת. המשנה מרשימה, מאירה אך משונה, מלהיבה אך נראית לי מסובכת. אמרו לי קח סרטון, ובו שיטה בדרך, והמשנה פתאום פשוטה ונהדרת. רוץ על זה איתנו בשמחה, עם החברים והמשפחה. נדלקתי ונדבקתי, פתאום אני חרוץ, אני יוצא כרגע לרוץ. לאן אתה רץ? לאן אתם רצים? אנחנו רצים למשנה. לאן אתה רץ? לאן אתם רצים? אנחנו רצים למשנה. קומדק וכיצד לומדים, מחפשים את הדין, וכשהם מוצאים כבר יודעים איך להמשיך בפילוח. הדין תמיד אחרי תיאור המקרה, מצאתם עוד מעט, תוכלו לנוח. עכשיו מוצאים אומר, ולאומר יש טעם, הטעם הוא הסבר, כי אין דינים של סתם, ולבסוף מוצאים את הכותרת, והמשנה בשלמותה נפתרת. איזה מהירות, איזה מהירות, אני יוצא כרגע לרוץ. לאן אתה רץ? לאן אתם רצים? אנחנו רצים למשנה. לאן אתה רץ? לאן אתם רצים? אנחנו רצים למשנה. קומדק לאן אתה רץ? לאן אתם רצים? אנחנו רצים למשנה. לאן אתה רץ? לאן אתם רצים? אנחנו רצים למשנה. אנחנו רצים למשנה. אנחנו רצים למשנה. הידעת, רק 3% מהמים על פני כדור הארץ ראויים לשתייה, ורובם כלל לא נגישים. 97% מהמים מלוכים ולא ראויים לשתייה, אבל בהחלט ראויים לשמור אותם לליל הסדר, לטבול בהם את הכרפס.